בוקר אחד, על גבי שלטים ברחבי הארץ, הופיעו כ-1,000 אנשים עם הקפה שהם הכי אוהבים, קפה נמס אליט. אז איך הכל התחיל? יותר מ-45% מהישראלים הם צרכנים של קפה נמס אליט, מה שהוליד בשפה הפרסומית של קפה נמס אליט, מסר תקשורתי אחד, ברור וגאה. קפה נמס אליט. מי שותה קפה נמס? אני? גם אני. מה הוא כועש? נמס, נמס! מה? רק הפעם רצינו לתת את הבמה לאנשים שבאמת אוהבים קפה נמס אליט, קהל הצרכנים. יצרנו אתר שמאפשר לכל אחד לחכב על שלט חוצות של קפה נמס אליט במיקום שהוא בוחר. מעל 100,000 אנשים נכנסו לאתר, ואלפים מתוכם נרשמו והתמודדו על הזכות לחכב על השלט. הזמנו את האנשים עם הסיפור הכי מעניין לבוא ולהצטלם. מה שאני רוצה שיקרה זה שחברה שלי תקום בבוקר, תצא מהבית, תרימו לפנים את השלט, להתחיל ככה את השבוע. בחרתי שלט ליד העבודה של אמא, ואז היא הייתה גאה. ערכנו כל שלט במיוחד, ולאחר מספר שבועות של עבודה, הדפסנו את השלטים ותלינו אותם בכל רחבי הארץ, מקריית שמונה ועד אילת, כ-1,000 שלטים ייחודיים ואישיים. הרשתות החברתיות לא נותרו אדישות. מאות תמונות של שלטים זכו לשיתופים ותגובות נלהבות. וכך, לראשונה, כולם יכלו להראות כמה הם אוהבים את קפה נמס אליט.